אחת הדמויות הבולטות סביב יאסר ערפאת הוא יועצו המיוחד, דוקטור אחמד טיבי. אזרח ישראלי, יליד טייבה. איך הוא הגיע לשם? לאן הוא חותר? אני מלווה את היושב ראש ערפאת כבר 10 שנים, מאז 84, אולי קצת יותר. ואם הוא חשב שצריך לתת בידי את האפשרות לסייע, לגשר על פערים, ואם עזרתי במשהו, אז דייני. בדרך כלל אנשים מאחורי הקלעים לא מופיעים בבמות האלה המצולמות מאוד, אבל בעצם אלה האנשים שעשו את השלום, אלה האנשים שקיבלו את ההחלטות האמיצות, ואנחנו היינו לעזר משני. התמונה הזאת בסופו של דבר יצאה אל הפועל, אם יורשה לי, היה לי איזה פרומיל אחד, 1%, הרי בדקות האחרונות של לפני החתימה על אוסלו בוושינגטון היה משבר וכמעט ולא נחתם ההסכם הזה בשביל העובדה שממשלת ישראל לא הסכימה לשנות את המילה משלחת פלסטינית לאש"ף. והפעילות שלי ב4 השעות האחרונות, החל מ5:30 בבוקר עד 10:26, הביאה בסופו של דבר להסכמה בדקה האחרונה של ראש הממשלה רבין ושר החוץ פרס לשנות את המילה משלחת הפלסטינית, וכך כל המוזמנים שלא ידעו מה קורה מאחורי הקלעים, שיש משבר אמיתי ומתח רב ושהמשלחת הפלסטינית כמעט עמדה לעזוב את וושינגטון, בסופו של דבר מסע הדילוגים שלי בין היושב ראש ערפאת לבין רבין ופרס במלון שלהם גישר על הפערים וסיים את המשבר.